אנחנו מלווים כבר תקופה ארוכה את סיפורו של ניב נחמיה שנפצע קשה בסניף שופרסל ביבנה לאחר שנדקר על ידי מחבל ונאבק על חייו. כבר למעלה משנה שהוא עובר תהליך שיקום ארוך לצד מאבק משפטי עיקש במחבל שניסה לרצוח אותו. לירן לוי חזר איתו היום אל המקום בו כמעט נלקחו חייו. ניב נחמיה מתרגש. בעוד זמן קצר יצא בפעם הראשונה לבקר במרכול שבו עבד. שם כמעט איבד את חייו. אני לא טועה זהר. יום אחרי תשעה באב. ביום שגרתי עד לאותו רגע ששינה את החיים. הצטרפנו אליו בדרך אל המרכול. נסיעה שהיה רגיל לעשות בכל יום מהבית לעבודה. לאחר דקות ספורות, הגענו. החברים לעבודה לא ידעו על הביקור של ניב ומאוד התרגשו לראות אותו. הדבר היחיד שאני רוצה להגיד לו שאנחנו כולנו איתו, מלווים אותו יום יום ומתפללים כל יום לקדוש ברוך הוא לרפואה שלמה בשביל ניב ושנראה אותו שוב חזרה אצלנו. ניב הוביל אותנו למקום שבו המחבל הסתער עליו עם הסכין ושחזר את אותם רגעים. זה המעבר? זה המעבר. זה קרה לפני כעשרה חודשים, בזמן שניב היה סגן מנהל במרכול. איפה שאתה עומד אני עמדתי. המשטח היה פה לידי. הוא מגיע מהכיוון השני. עובר אותי, נתתי לו לעבור. הוא הגיע לצד הזה, חזר אחורה ואז הוא הפתיע אותי. וכשהוא הפתיע אותי לקח לי שתבח שמו מיליונית השנייה כדי להבין מה קורה לי. התחלתי להיאבק איתו פה באזור הזה ואני בורח מכאן בסטנדים שהיו בדרך. סטנד שהיה פה, זוכר שניסיתי להעיף עליו כדי למנוע את הרצה שלו אליי. אני בורח הכיוונים האלה ומפיל עליו עוד סטנד בדרך. בסרטון הזה שלא נחשף עד כה נראה המחבל נמלט מחוץ למרכול וניב הפצוע נופל על הרצפה. אני יושב פה על הרצפה. מה עובר בראש שאתה יושב פה על הרצפה? מה עובר לך בראש שאתה עבודים? צריך להישאר עם העיניים פתוחות. אני יודע שאם אני עוצם את העיניים, רוב הסיכויים שאני לא פותח אותם שוב. העיניים נשארו פתוחות. בגלל האישה והילדים. זה מה שהחזיק אותי. אמרתי, ניב, אם אתה עוצם את העיניים, אתה לא קם. ניב, אני רובי, אחד מהחופשים שהגיעו בין הראשונים, וטיפלנו לך בפיגוע. לגמרי במקרה, כשהיינו במקום, פגש ניב את אחד הפרמדיקים שטיפלו בו זמן קצר לאחר הפיגוע. לא חשבתי שהוא יסרוד את זה, היו לו פציעות קשות. גם ככה עד שהגיעו ועד שטיפלו ועד שהוא הגיע לטיפול. קודם כל, כל הזמן הוא היה איתנו בהכרה, לפחות אני זוכר שאני הגעתי, ניב דיבר איתנו. בימים אלה מתנהל משפטו של המחבל. גזר דינו יינתן בעוד כחודש בדיוק. האכזריות של הפיגוע צריכה לבוא לידי ביטוי בגזר הדין. אין פה נסיבות מקלות, אין פה הבעת חרטה. לא יכול להיות שמחבל כל כך אכזרי יגיע לבית המשפט ויספר לשופטים שהחברים בכלא אמרו לו שהוא יכול לסיים את זה ב-13-14 שנים. המחבל הרס לנו את הבית מבחינה פיזית ונפשית. עברנו באמת שנה לא קלה. הגענו למצב שאחים שלי הקטנים מדברים על זה שהם מפחדים שייכנס מחבל הבית בלילה. והם מפחדים באמת בכללי, גם אם זה לצאת לאנשהו, וגם זה אין. אין לנו טיולים, אנחנו כבר לא יוצאים כמשפחה. ניב כבר לא יחזור להיות מה שהוא היה, וגם לא יוכל לחזור לעבודתו.
חייו השתנו מהקצה אל הקצה, וכעת הוא מתמודד עם כאבים חזקים, אבל עם תקווה גדולה שבית המשפט יעשה צדק ויגזור על המחבל את העונש הראוי. נאחל לו שיחלים במהרה ויחזור לעמוד על הרגליים. לירן לוי, כתבנו על המחבל לבני חמיה, לא הצליח לגבור, אבל הצליח לגבור, אבל יש לו עכשיו קרב חדש מול הבירוקרטיה. כן, הוא כבר מנהל קרב מול הביטוח הלאומי על מיצוי הזכויות שלו. אנחנו לבינו אותו בתהליך הזה, גם דיווחנו על זה כאן לא מעט. הקרב שהוא מנהל עכשיו, צריך לומר, בעוד שבוע ניב צריך לעבור ניתוח ברגליים, בהמשך לפציעות הקשות מאוד שהוא ספג, והניתוח הזה לא יאפשר לו להמשיך להתגורר בדירה שבה הוא מתגורר היום. צריך לומר, ניב גר בקומה השלישית, בלי מעלית, יש גרם מדרגות מאוד רחב. אני היום, כשעליתי אליו, טיפסתי שלוש קומות, התעייפתי קצת, מה הוא שהולך עם, את יודעת, עם קביים, איך הוא יכול לעלות ולרדת את הדבר הזה בכלל. הם פנו לביטוח הלאומי בבקשה לקבל דיור חלופי, עד לרגע זה הם לא נענו. הציעו להם בהתחלה, לפי מה שמספר עורך הדין יוסי עזרא, פרקליטו של ניב נחמיה, דיור חלופי לשלושה חודשים, אחר כך אמרו להם לחצי שנה, אבל סיגל, רעייתו של ניב, אומרת שהדבר הזה הוא לא אפשרי. עם כל הכבוד, היא עם חמישה ילדים, לא תתחיל עכשיו לעבור דירה כל הזמן. וגם קרב משפטי במקביל. וגם קרב משפטי במקביל, וגם קרב על הריסת ביתו של המחבל. שר הביטחון אביגדור ליברמן אמר שהוא בעד הרחבה של הריסת בתי מחבלים גם לפיגועים שלא הסתיימו במוות. מאוקטובר הוא דיבר על זה, בינתיים לא נעשה שום דבר. רק נאמר שבביטוח הלאומי אומרים שבשבוע שעבר הם נפגשו עם משפחת נחמיה בנושא הסיוע בתחום הדיור. בפגישה הוסבר למשפחה שבודקים אפשרות, בכפוף למצבו הרפואי של נחמיה, למימון שכר דירה לשנה, עם אפשרות להערכה, כדי שיוכל לשכור דירה התואמת למצבו הפיזי. הנושא הועבר לבדיקת זכאות והם יעדכנו את המשפחה על כך. אני לא יודע מתי בדיוק הם מתכוונים לעשות את זה, כי עוד שבוע בן אדם נכנס לניתוח. מתי בדיוק כל הדבר הזה יתבצע? אנחנו רק רואים איך ביטוח לאומי עם בירוקרטיה שלו, עוד הפעם בן אדם צריך להתמודד עם הדברים האלה, וחבל וחבל מאוד. אגב, יש עוד הרבה דברים שאנחנו לא יכולים להיכנס אליהם כרגע, שניב נלחם, אנחנו נמשיך ללוות אותו עד שכל הזכויות שלו ימוצו. כן, וטוב באמת לירן שאתה עוקב אחרי הסיפור הזה, תודה רבה. תודה לך.